קורה חברים? והיום בסרטון הגענו לחלק 2 של הפתיחת חבילות שיין מול אליקספרס. עשינו את שיין בעבר וזה מה שהיה התחרות הכי גדולה שיש, שזה אליקספרס נגד שיין. כן, ואחרי מה שראינו, הנה החבילה החדשה, זה מאליקספרס. כמובן שהמכס פתחו לי את זה בשדה תעופה, אבל אין מה לעשות. יאללה, בואו נתחיל במוצר הראשון. בעצם יש לנו 2 מוצרים ולא 3 או 4 כפי שהיה בשיין. יאללה, בואו נפתח ונדרג אותם. רק אל תשכחו, יש איכות, נראות ומחיר. יאללה, בואו נתחיל. זה החבילה מאליקספרס, זה נפתח במכס. יש פה 2 מוצרים. לפי מה שאני יודע, זה מיקרופון חדש ויותר טוב. אני גם אבדוק אותו, שתשמעו. ועוד משהו מיוחד שהבאתי. אז יאללה, בואו נפתח את המוצר הראשון, כמובן בעצימת עיניים. אוקיי, אז בואו ניקח את הדבר הראשון. יש פה דבר קטן ומשהו גדול. יאללה, לקחתי את הקטן. הנה זה. חברים, זה המיקרופון. יאללה, בואו נפתח. לפי מה שאני ראיתי בסרטון באליקספרס שזה הגיע. הנה, זה הגיע עם נרתיק. יאללה, בואו נפתח את זה. ואני אשמיע לכם איך זה נשמע. הנה, קבלו. יש פה את האוזניות, את הפרווה הזה, כמו שיש לי כאן, עם הפרווה הזה. ויש פה גם את כמו זה, סתכלו, את השחור הזה. ויש פה את המתן, יש פה את האוזניות. אז בואו נבדוק את אלה ונפתח אותם. הנה, אז בואו נראה את המיקרופון הראשון. וואו, זה נראה מטורף, זה פסיכי. וואו, בואו נבדוק איך זה נראה. כבר לא צריך את זה יותר, כי יש לי את זה. קבלו את הדבר המטורף הזה. זה עלה לי 77 שקל, 2 כאלה. את השני אני לא צריך, רק מתי שמצלמים עם 2, אבל זה באמת אחלה. אז בואו נדרג את זה כמובן. איכות, 10 מ-10, אין מה לדבר, באמת. אני לא יודע אם זה באמת המחיר הוא אחלה ל-77 שקל, זה כאילו 30 ומשהו שקל לאחד, זה גם אחלה, זה גם אוזניות, מתן לכל אחד. אני חושב שזה אחלה, אני אתן לזה 9 מ-10, אז אני אתן לזה 7 מ-10. בואו נעבור למוצר הבא. בעצם הדבר הבא שהזמנתי זה זה. אז יאללה חברים, בואו נפתח את זה. אתם כבר ראיתם בתמונה, אז יאללה בואו נפתח. כמובן שאני אקרא את זה, לפחות המכס לא קראו את זה. שיט, אני מקווה שלא נהרס ולא נשבר, כי זה יחסית שביר. וואו, נראה לי שפתחו את זה. כן, פתחו את זה. יאללה, בואו נפתח. אני מדמיין מה זה. וואי, זה מטורף. ציפיתי שזה יהיה יותר גדול, אבל משום מה זה קטן רצח. בואו איתי לראות איך זה נראה. את האמת שאין לי עכשיו בקבוק כדי לנסות את הדבר המטורף הזה. בעצם אני יכול לקחת את הבקבוק הזה, למרות שהוא מדי קטן בשביל זה, לשים אותו כאן, לסובב, ללפף אותו, ואז ברגע שאני פותח את זה, נפתח כל השתייה. אז אני אנסה את זה מחר בעצם, כי עכשיו אני כרגע לא יכול לצאת, אז יאללה. אוקיי חברים, אז לדירוג של הדבר המטורף הזה בעצם, אחרי שניסינו אותו, הנראות 10 מ-10, באמת אחלה של דבר. איכות 6 מ-10, לא כזה כל כך מטורף, אבל מחיר זה אחלה, 18 שקל, עלה כולל משלוח בעצם, זה עלה לי 6 שקל במקור. אז חברים, זה היה המוצר. אוקיי חברים, אז זה היה הסרטון של היום, מקווה שנהנתם, אני מאוד, זה היה חלק 2 להיום, ובעצם נגמר החלקים. זהו, אני רק רוצה שתירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון ותיתנו לייק. אוהב אתכם חברים, נתראה בסרטון הבא.